אנחנו ממשיכים עם המצב הביטחוני, נמשכים הדיווחים בחלק מכלי התקשורת על המשבר ההומניטרי החמור ברצועת עזה, וקריאות שנשמעות גם במערכת הפוליטית שלנו כאן בישראל, שקוראים לישראל לסייע בשיקום הרצועה. השבוע התייחס לסוגיה גם שר הביטחון אביגדור ליברמן, שקבע שהדיווחים מוגזמים. אנחנו לא צד למשבר הזה. מי שמציע שאנחנו ניקח כסף ממשלם מיסים ישראלי, ונזרים את זה לרצועת עזה, זו טעות. אסור לנו לקחת אחריות בנושא הרצועה. אנחנו לא נשלם, וגם לדבר היום על השיקום לפני שיש התקדמות כלשהי בנושא שון, שבויים ונעדרים, זה דבר פשוט לא מוסרי. ולגבי שיקום הרצועה, זה יכול להיות אך ורק בתנאי אחד. שיקום תמורת פירוס, בלי שיקבלו, בלי שיסכימו על פירוז הרצועה, אני לפחות אתנגד בכל תוקף לשיקום. כן, וזה גם עמדת הצבא והרמטכ"ל. אם אתם שואלים את עצמכם למה אנחנו חוזרים לעניין הזה, כי במכון למחקרי ביטחון לאומי פרסמו נייר עמדה שסוקר את המצב ההומניטרי ברצועת עזה, וקובע שמהלכים לשיקום הרצועה הם צורך השעה. אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום לדוקטור קובי מיכאל, חוקר בכיר במכון ומכותבי המסמך. שלום לך, לילה טוב. שלום, שלום, ערב טוב. אתם אומרים בעצם שישראל חייבת לקחת חלק בשיקום רצועת עזה באופן מיידי, שזה צריך לומר בניגוד מוחלט להערכות מערכת הביטחון, הקבינט, הממשלה, אפילו רמטכ"ל צה"ל. לא הייתי אומר שזה בניגוד מוחלט. אבל אני חושב שלא יכול להיות תהליך של שיקום רצועת עזה ללא ישראל, ונכון ללכת לתהליך של שיקום עזה, ואתה יודע מה, לא נדבר אפילו במונחים כל כך גרנדיוזיים של שיקום רצועת עזה, אלא לפחות להקל על תנאי הקיום הבסיסיים שם, בכל מה שקשור למים, אנרגיה, ביוב, איכות סביבה וכיוצא בזה. כן. ולא יכול להיות שום מהלך רציני שכזה ללא ישראל. טוב, אז בוא נעשה סדר בדברים. אם אנחנו חושבים שהמציאות שם היא מציאות קשה, גם אם אנחנו לא משתמשים במונח של משבר הומניטרי, כן. הרי שלא ניתן לטפל במציאות הזאת, ללא ישראל. אז בוא נעשה סדר בדברים, כי בדברי שר הביטחון אביגדור ליברמן, ששמענו הרגע מישיבת הסיעה האחרונה, הוא אומר במפורש שעזה לא תשוקם וישראל לא תתה כתף עד שעזה לא תפורז מנשק. לפחות צריך לומר בהקשר הזה, הוא מגבה אותו הרמטכ"ל שאומר בסקירה לממשלת ישראל בתחילת השבוע, שכל זה לא יקרה עד שלא תהיה התקדמות משמעותית, ואולי אפילו פתרון סופי בנושא השבועי והנעדרים ברצועה. זאת אומרת, אם אני מבין את עמדת הממשלה, הקבינט, מערכת הביטחון, אין כוונה למדינת ישראל להתערב בכל מה שקורה כרגע ברצועת עזה. אני לא בטוח שזאת הפרשנות האולטימטיבית או היחידה. גם צריך לעשות כאן הבחנה בין שיקום הרצועה לבין טיפול בבעיות אקוטיות שקיימות כרגע ברצועה. כן, אבל בוא, תרשה לי, למה אנחנו צריכים לטפל בבעיות אקוטיות שקיימות ברצועה? יש שם הריבון, קוראים לו חמאס, הוא בחר בשנים האחרונות לקחת את כל האנרגיה שלו והמשאבים שלו ולהשתמש בהם לשיקום פעולות טרור נגד ישראל. היה יכול להשקיע את אותו הכסף בשימוש למשל בשיקום תשתיות של חיים ברצועה. אתה יותר מצודק בעניין הזה, ואני חושב שזה לא רק החמאס. אני חושב שיש כאן גם את הרשות הפלסטינית, גם את החמאס וגם את הקהילה הבינלאומית, שבשיתוף פעולה די נדיר ואבסורדי מייצרים מצב שבו המצוקה הזאת ברצועה אך מונצחת, ובסופו של יום משחררים לפתחה של ישראל, או מטילים את האחריות על ישראל, ופותרים הן את הפלסטינים והן את המצרים, ובוודאי את אונרה כנציגה של הקהילה הבינלאומית מן האחריות לעניין הזה. העובדה שהרשות הפלסטינית וחמאס מספסרות באופן ציני בחיי האוכלוסייה הפלסטינית והאזרחים הפלסטינים ברצועת עזה, היא בלתי נסבלת בעיניי. אוקיי. העובדה שהדיווחים על קריסה של מערכת הבריאות הפלסטינית, מחסור בתרופות, ועוד כל מיני זעקות שבר כאלה שנשמעות, מבלי שנדרשת איזושהי אחריות מהרשות הפלסטינית שמסרבת להעביר כספים לטובת העניין הזה, ומבלי שישראל מאלצת את הרשות הפלסטינית לשלם את הכספים האלה, דרך כן. אפילו קיזוז אוקיי. מתשלומי העברה שאנחנו מבצעים לשם, אוקיי. היא בחזקת אבסורד בעיניי. העובדה שהקהילה הבינלאומית ממשיכה לטייח את האופן בעייתי שבו פועלת אונרה ברצועת עזה, לצד דברים חשובים שאונרה עושה שם, ולצד שיתוף הפעולה עם ישראל וסיוע בכל מיני דברים שנדרשים לטובת הרצועה,
אונרה פועלת בצורה שיטתית להנצחת הסכסוך, להנצחת הפליטות. אוקיי. ארגון שפועל בצורה מאוד מאוד בעייתית, לא שקופה, נשלט באופן כמעט מוחלט על ידי חמאס. חלק מהמתקנים שלו מנוצלים על ידי חמאס לטובת ירי רקטות כאשר ישנם סבבים אלימים, והקהילה הבינלאומית שותקת. ועכשיו, כאשר סוף כל סוף יש כאן ממשל אמריקני שהחליט לקום ולעשות מעשה, והחליט שהוא מקצץ את הסיוע לאונרה, אלא אם אונרה תשנה את דרכיה, נזעק האיחוד האירופי, וכבר מחר אמור הפרלמנט האירופי לקבל החלטה, כן. שבה אירופה לוקחת על עצמה להמשיך ולתמוך באונרה, ולהמשיך ולהשלים כן. את הפער שנוצר כתוצאה מההחלטה האמריקנית. אוקיי. זאת התנהלות שהיא בלתי סבירה בעיניי בעליל. אוקיי, טוב, לפחות בשורה התחתונה אנחנו שנינו מסכימים. קובי מיכאל, חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי, תודה רבה לך. בשמחה, להתראות.